לילה טוב. אנחנו שוב בשיר ללילה, שירה לקראת ימי קורונה או בזמן ימי קורונה, והפעם בחרתי שוב שיר עבורכם, שיר שיקח אותנו אל תוך הלילה, שיר של דבי סער שנקרא אלוהים שלי. אלוהים שלי מתגורר ברווח שבין המילים, על גבול הבלתי אפשרי, המבדיל קורא מנדמה. אלוהים שלי מתגלה בספרי הקודש ובאותיות הקטנות שברשימת המקולת. אלוהים שלי, אייקה. אני שואלת, והוא מנסח היטב את שתיקתו. דבי סער כותבת מזה שנים רבות שירים, סיפורים ורשימות שפורסמו בטובים שמבין כתבי העת והעיתונות הכתובה. היא קלת פרס ראש הממשלה לסופרים עבריים ליצירה ספרותית, ולדבי אתר בשם דבי סער תופרת מילים כשם אחד מספרי השירה שפרסמה. שיר יפהפה שבו אנחנו מדברים על האלוהות כמשהו אותו דבר חמקמק שנמצא בין אותם מילים שאנחנו רואים בשירה בדרך כלל. משהו שהוא מעבר, אנחנו קוראים באמת מספר שורות לא גדול, מילים מאוד מהוקצעות, מינימליסטי כמעט, וברווח הזה שבין המילים אנחנו מצליחים לקרוא יותר ויותר. מין משהו שמבדיל בין מה שאני הרבה פעמים קורא, אומנות האפשרי, ההנדסה, לאומנות הבלתי אפשרי, שזה היצירה המוזיקלית, הפיסולית, בציור וכולי וכולי. המבדיל קורא מנדמה. הוא גם נמצא בספרי הקודש, אבל גם, והיא מנגידה אותו באותן אותיות קטנות שברשימה של המקולת, שהיום אנחנו בוודאי כולנו נמצאים עם הרשימות האלה ומנסים אולי אונליין להזמין עוד כמה מצרכים כדי לעמוד בכל הדרישות שיש בבתים, שהיום אנחנו נמצאים יותר ויותר אנשים בבתים, אנשים ונשים שנמצאים ונמצאות בחופשות ללא תשלום או חס ושלום גם מפוטרים של ממש. וכולנו נמצאים באיזשהו חשש וללא ידע. ואנחנו שואלים פה, אלוהים שלנו, אייקה, מה קרה כאן? וזו שאלה גדולה, וכמובן אין לנו תשובות לדברים האלה באופן ספציפי, רק מה שיש לנו לעשות זה להתארגן. האלוהים הזה הוא שותק, הוא מנסח היטב את השתיקה, והשתיקה הזאת מנוסחת היטב, מפני שזו ההזדמנות גם לנו, אבל גם למנהיגות ולמנהיגים שלנו, לבוא ולתת תשובות, להיות רציניים במתן תשובות, לא בניסיונות הפחדה, חשוב להסביר וכולי כל מה שצריך כדי שההתנהגות תהיה נכונה, אבל אנחנו מחויבים וחייבים להפגין את האופטימיות, כי בסופו של דבר אנחנו יודעים גם במגפות הגדולות ביותר, בסופו של דבר תהיה תוצאה טובה, יהיה יום חדש, יהיו דברים חדשים, תהיינה הזדמנויות חדשות. והזמן הזה שאנחנו ביחד עם המשפחות שלנו, וחס ושלום מי שנמצא בודד ראוי שנהיה בקשר ונמצא דרכים להתקשר, שאנחנו נבנה לעצמנו את ההזדמנויות החדשות. העולם יהיה אחר כשאנחנו נחזור חזרה להיפגש אחד עם השני, אחת עם השנייה, ואנחנו נצטרך להיות מוכנים לו ולעשות זאת היטב. אני מוכרח להודות שאין לי מושג למה אני עדיין עם האוזניות הפעם, אבל באמת הגיע הזמן להוריד אותם, כי פה הפסיק כבר מה שאני רציתי לשמוע. וזו הזדמנות לקרוא פעם נוספת את השיר אלוהים שלי. אלוהים שלי מתגורר ברווח שבין המילים, על גבול הבלתי אפשרי, המבדיל קורא מנדמה. אלוהים שלי מתגלה בספרי הקודש ובאותיות הקטנות שברשימת המקולת. אלוהים שלי, אייקה, אני שואלת, והוא מנסח היטב את שתיקתו. תקראו גם שירים אחרים של דבי סער, אני משוכנע שתמצאו בהם הנאה רבה, כמו גם עם משוררות ומשוררים עבריים רבים ורבות אחרים. נצלו את ההזדמנות גם כדי לקרוא שירה. שיהיה לילה טוב, כל טוב, בריאות טובה, ולהתראות גם בזמנים אחרים. לילה טוב.